ערב קפה ונושא נוסף בימי מלחמה. ודומה שכל יום מציב בפנינו קשיים, תסכולים וכאבים. חלק אנחנו לומדים להכיר וחלק מאתגרים אותנו מחדש. גם בימים כתיקונם כולנו במצבי לחץ ועייפות קצת פחות רפלקטיביים, קצת פחות סובלניים, קצת פחות. בימים האלה, ימי מלחמה, פגשנו בין כל הכאבים את חוויית ההורות הכאובה והמבולבלת. אנחנו יודעים שבמצבי לחץ, משבר, סליחה, כמו שראיתם הרגע, שלחצתי מבלי לשים על כפתור המיוט שלי, ותכף אני אסביר גם את הלחץ הרגעי של הרגע. אנחנו יודעים שבמצבי טראומה נפגעות היכולות ההוריות. פגשנו הורים שידעו לומר, שהם ידעו להיות הורים, ידעו לתפקד כהורים, למלא משימות הוריות, לעשות תפקידם כהורים. אך בימים האלה הם הרגישו מתח, חרדה, הרגישו ומרגישים, וחוסר ידיעה של איך ומה לעשות עבור ילדיהם. גם את ההרצאה הראשונה שלנו, של השנה של ערב קפה ונושא, הקדשנו לזה. דוקטור אסתר במברגר דיברה על איך מדברים עם ילדים בעת הזו. גם בקו החם שראיתם אולי במצגת שרצה לפני שפתחנו את הערב, הקו החם שיזמה פרופסור נעמת בפוריה מאוניברסיטת באר שבע, מרכז דואט, סורוקה, בריאות הנפש של התינוק והאגודה לטיפול הורי ילד. הקו הזה שפועל 24/7 עם מתנדבות רבות מאז שהתחילה המלחמה. גם בקו הזה אנחנו פוגשים מדי יום שאלות רבות שהורים מעלים. גם הערב רפי ישי, שהביא לעולמנו את המושג הורות חסומה, ושינה למעננו, למען הרחבת הידע, ההבנה ויכולת החשיבה שלנו ביחד, את הנושא וההגדרה להורות כאובה. בעצם תדבר איתנו על זה וקצת נשוחח ביחד. רפי הוא פסיכולוג קליני, הוא מטפל, מדריך, מורה, כותב, חוקר, מלמד בתוכנית זרמים של התוכנית לפסיכותרפיה ופסיכואנליטית בחוג לפסיכולוגיה באוניברסיטת חיפה, וגם נותן קורס במסגרת הפעילות של האגודה, ואולי עוד מעט גם תגיד משהו, או בהמשך הערב, משהו גם על הקורס הזה. לפני שנתחיל בהרצאה, רפי, לפני שאני אעבור גם בחזרה למיוט ולריבוע שותק, אני כן מזמינה אתכם להסתכל על כמה דברים במסגרת הניסיון שלנו לחיות בינתיים עד כמה שאפשר. אז בית ספר תנדור מתחיל לפעול השבוע, הבית ספר לטיפול הורי ילד שמתקיים בתל אביב כבר פועל שבוע, בתל אביב במתכונת מקוונת, בתנדור פנים מול פנים. הקורסים מתחילים בקרוב, קצת נדחו אבל מתחילים. הקו החם פועל, ובקרוב אנחנו נפעיל גם קו למטפלים. כשמטפלים ירצו להתייעץ, לחלוק, לחשוב ביחד עם המדריכים של התוכנית של האגודה, נפרסם גם על זה. משפט אחרון שאולי קצת יסביר גם קצת את החוויה שלי כרגע ואת זה שראיה משתתפת איתנו גם. ממש לפני כמה דקות נשמעה כאן אזעקה, ואני יצאתי כמובן מהערב שלנו. אני מאחלת לנו ערב שקט, וכמובן שאם יהיו אזעקות ואתם יוצאים אחרי הדקות שצריך להישאר תחזרו אלינו, אבל אם אני נעלמת וראיה חוזרת אז אין פה איזושהי חוויה פסיכוטית, זה ההסבר הריאלי, לפעמים גם דברים כאלה קורים. ותודה גדולה ראיה אביניר, תודה גדולה ראיה שבהתראה של אזעקה הצטרפת אלינו להנחיה ועבודה משותפת בערב הזה.
אתם מוזמנים לכתוב שאלות, כמו שהראתה המצגת קודם, בצ'אט, נכון? אנחנו נקרא אותם וניכנס במהלך השיח ואו בסופו, וגם רפי תתייחס לשאלה שכבר עלתה, נכון? בבוא הזמן. אז אני אפרד כרגע ואני מעבירה לך, רפי, ערב מעניין שיהיה לכולנו. ערב טוב, ערב שנקווה שהוא באמת יהיה טוב. אנחנו נוגעים בעניין ההורות הכאובה, ולצורך ההתמקדות או ההבנה של מאיפה נובע הכאב, המיקוד שהייתי רוצה לעשות במסגרת ההתייחסות שלנו להורות כביטוי של משאלה וביטוי של יצירה, להיבט המצפוני. להיבט המצפוני שנוכח בתוך הרעיון הזה של משאלת יצירה. הנה אני מאורגן עם המצגת. אנחנו מתייחסים להרבה סוגים של כאב שהורים חווים בימים האלה, להרבה סוגים של בלבול. ואני רוצה למקד את ההבנה שלנו בעובדה שהכאב נובע ממה שאני מגדיר אותו המצפון ההורי. אני אקריא שיר של טל בלו, שנכתב בעקבות שיחה עם הבן שלו שמשרת בסיירת צנחנים. לשיר קוראים ביטחון שדה. אני כותב לו, בח במקום בח, בסיס אימון חטיבתי, ויד הדוד של אסתר המלכה במקום יד מרדכי. אני כותב שדה חרוש חזק במקום ניר עוז, ועזרה במקום סעד, וכותב אני אוהב אותך במקום אבא. טל, כמו בדומה לאבות אחרים, בדומה לאב שמתקשר להתייעץ איתי, מוצא את עצמו במצב של חילוף תפקידים. הבן שלו נלחם, הוא שנולד ב-73, עומד כרגע מול מציאות שבה הוא בעצם משלח או שולח את הבן שלו לשירות צבאי, והילדים נלחמים ושומרים על ההורים. והוא משתמש במושג הביטחון, ביטחון השדה, מסווה מקומות ומסווה אמירות, בשביל לשלוח איזשהו ביטחון, בשביל לנסות איכשהו להגן או לעמוד בהבטחה הזאת של ההורות שאמורה לשמור ואמורה להגן ואמורה לתת איזשהו מקום, איזושהי תחושה של מקום. הוא אומר הרבה פעמים את המילה במקום, במקום בח, במקום יד מרדכי, במקום ניר עוז, במקום אבא. ההורות היא אמורה להיות הבסיס הבטוח, היא אמורה להיות בסיס, היא אמורה להיות מקום, מקום שאליו חוזרים. והמציאות, במציאות של מלחמה, אנחנו מאבדים מקומות, ואנחנו מאבדים את עצמנו כהורים שיכולים להבטיח ביטחון. המפגש שלנו הוא מוגדר כהרצאה, אני מעדיף אותו כהרהור וכשיחה. אני כן אזכיר כמה מהמונחים שאני מעוניין לחדד אותם.
ולהגדיר אותם, כי אני חושב שאנחנו צריכים להשתמש דווקא באירועים שיש לנו, שאנחנו מתמודדים איתם היום, בימים האלה, ולשאול את עצמנו את השאלה הזאת של מהי הורות, מאיפה היא נובעת, האם היא טבעית, או שהיא בעצם מאמץ מכוון, איך נוצר מצפון הורי? כמה מדהים שהורות או אכפתיות היא משהו שאנחנו נתקלים בו מגיל מאוד מוקדם. הורות כרוכה בהתמסרות ובהתייסרות. פרויד כבר אומר, עוד בהתחלת הדרך, לפני שהוא מגבש את הרעיון של התסביך האדיפלי, שבעצם מקור המצפון הוא בעמידה מול חוסר ישע, מול תינוק חסר ישע או מול חוסר ישע כלשהו. וזה מפעיל אתיקה של הזדהות ודאגה וטיפול, שבמקורם, ביסוד שלהם, הם למעשה אימהיים. ויויאן שטרית ופסיכואנליטיקאיות פמיניסטיות אחרות מדגישות שבעצם יש בסיס נשי שהוא המקור להתפתחות המצפון האנושי, הוא מופנם, הדאגה האימהית והאכפתיות האימהית מופנמת לאורך ההתפתחות מינקות, וזה מושלם אחר כך דרך חוק האב, דרך הפנמת חוק האב בשלב האדיפלי. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מהלך שמתחיל מהנשי ומתחבר לגברי. אבל הוא בעצם משותף לכולנו, כי כולנו חווינו דאגה אימהית או דאגה הורית ראשונית, וכולנו גם חווינו את הגבולות ואת החוק שהאב מציג לנו. ואני כבר מתייחס לשאלה הראשונה שככה נשאלתי עוד לאורך השבוע, למעשה זה שתי שאלות ששאל דוד מולר, וזה שתי שאלות מאוד משמעותיות בעיניי, שהשאלה הראשונה היא האם הוגן להביא ילדים לעולם בתקופה כזאת, ככה הוא כותב. בתקופה זו עולים בי מחשבות, האם הוגן להביא ילדים לעולם. ואתם יכולים לראות כבר שהוגן הוא בעצם, המקור של המילה הוגן היא מהעמדה ההורית, שהיא כרוכה באותה התחייבות, באותה מחויבות, לילד שבחרתי להביא לעולם, לילדה שבחרתי להביא לעולם, ושאני מעוניין לממש את משאלת היצירה ההורית שלי, אני מעוניין לממש אותה יחד עם בן או בת זוג, אבל אני גם מתחייב בזה, יש בזה התחייבות שאני לא תמיד יכול לעמוד בה, שלא תמיד קל לי לעמוד בה. לפלנש מדגיש, וחשוב ככה להביא אותו, מפני שאנחנו מחברים אל הפלנש גם את לוינס, ושוב אני מזכיר את ויויאן שטרית ותין שכתבה על זה ספר מדהים, מדגיש שההורה משליך על הילד את הכעסים ואת המיניות ואת הקשיים שלו, אבל גם לוקח אחריות על מה שהוא משליך על הילד. בניגוד לרעיון של ביון, של ההכלה, של החומרים הבלתי מעוקלים של התינוק, של החרדות של התינוק, לפלנש מדגיש את העיכול שההורה עושה למידע ולחומרים ולפלישות שהמציאות מביאה אל הילד. וויניקוט מתייחס להתמסרות האימהית, הוא מתמקד בהם, אבל הוא לא עד הסוף מדייק לדעתי כשהוא מדבר על good enough mothering, מפני שהתמסרות אין לה גבול, והגבול שלה תמיד כרוך ביסורים, הוא תמיד כרוך באיזושהי התייסרות. כשההתייסרות קשורה אפילו בשאלה של כמה, כאילו אם טובה דייה, מתי זה מספיק?
ואני חוזר לאבא שמתקשר ואומר לי על זה שיש לו 2 בנים, ששניהם משרתים, אחד בעזה ואחד עומד להגיע לעזה, והוא מצייד אותם בציוד ובאפודים, והוא דואג גם לחברים של החיילים, והוא נוסע הלוך וחזור, והורים שמגיעים ומביאים אוכל, ומתי די? מתי זה מספיק? מתי זה good enough? בעצם אנחנו מדברים על התמסרות שנעצרת כשהיא פשוט נקטעת. ואני מעדיף להגדיר מצבי הורות חסומים ומצבים של קושי כהתמסרות שמאיזושהי סיבה נקטעת או מונמכת או מוחלשת, ושאנחנו כמטפלים בעצם מנסים להגיב לחוויה, לכאבים, לייסורי המצפון של ההורה שמתמודד עם הקטיעה הזאת, עם התחושה הזאת שההתמסרות שלו נקטעה, ואיך מחדשים את ההתמסרות. רפי, לא יכולתי שלא לחשוב על זה שהבאת בשאלה את המינוח המיוחד של מי ששאל, שכחתי את שמו, הוגן. דוד מולר. ודוד בחר באמת במילה לגמרי לא פשוטה ומאוד מתחברת לדיבור שלך על מצפון, אבל אתה מדבר עכשיו על האבא ששולח את 2 בניו, והשאלות שאנחנו פוגשים מההורים לגבי הילדים הקטנים שלהם, ולא יכולתי שלא לחשוב על הצירוף הזה של הוגן והגנה. עד כמה בתוך המילה הוגן, אני ממש, סליחה דוד, אני לא בטוחה שאת זה הבאת בשאלה שלך, אבל לא יכולתי שלא לחשוב איך זה מתגלם בתוך זה. תודה, חנה. אני מזמין את כולכם להעלות שאלות, התייחסויות, כי אנחנו מעוניינים לחשוב ביחד, אנחנו מעוניינים לערער ביחד, ולמצוא באמת את החשיבה, ולגייס מתוכנו את החשיבה, כי אני חושב שכמטפלים בימים האלה, עוצמת הכאב הזאת, הכאב ההורי, ועוצמת הבלבול שמגיעה אלינו, מגיעה לחדר הטיפול, ומגיעה אלינו לשיחות ולטלפונים, מציפה אותנו כי גם אנחנו הורים, כי גם אנחנו, כולנו עוברים בעצמנו את אותו קושי או את אותה חוויה שעלולה לשתק גם אותנו, את ההתמסרות הטיפולית שלנו ואת ההתמסרות ההורית שלנו. אני רוצה להתייחס קצת לעניין הזה של מלחמה ואסון כאירועים ספציפיים או ייחודיים בתוך כל מה שאנחנו מגדירים אירועי חיים שליליים. כי בעצם ביום יום אנחנו נתקלים בהרבה מצבי דחק או באירועי דחק שמסכנים את התפקוד ההורי, ולרוב יכולים גם לערער הורות תקינה לזמן קצר או מתמשך. אבל במלחמה אנחנו בעצם במצב או אירוע או מציאות חיים מתמשכים, שלא מאפשרים תנאים הולמים עבור ההורה, על מנת שיוכל להגשים את ייעודו ויכולתו, להפעיל מתוך עצמו כוחות הוריים יצירתיים וייחודיים, במשולב עם השותפים לגידול ילדיו. עכשיו אני מדבר על מצב כשזה מלחמה, על מצב שקבוצה מאוד רחבה של הורים נתונה בתוך אותה סיטואציה. זאת אומרת, זה לא אירוע פרטי שקורה לי, אובדן אישי שלי, חסך מאוד מאוד, נגיד, ייחודי, מחלה ספציפית שאני מתמודד איתה, אלא כולם בבת אחת נמצאים בסיטואציה הזאת. כולנו נעשים חסומים, לכולנו נקטעת יכולת ההתמסרות. והמציאות הזאת
רצופה גם ברגעי אסון. אי אפשר להתייחס למה שקרה ב7 באוקטובר, בעוטף עזה, בקיבוצים, שהתחולל בהם הטבח. אי אפשר לא להתייחס על זה כאל אסון. גם כשקורית פגיעה ישירה בבית או בחיים של יקירים לנו, התחושה היא תחושת אסון, תחושה של מצב כאוטי, מסכן חיים או חיים נפשיים. האירועים הם בלתי צפויים לחלוטין, והאירוע הזה מציב בתוכנו אימה עד כדי שיתוק. שיתוק המחשבה, שיתוק התפקוד, שיתוק של היכולת להרגיש, ושיתוק, או יותר נכון, הנמכה של תחושת הערך העצמי. אם אני לא מבצע את תפקידי כהורה, אם אני הגבתי בבעלה, אם אני איבדתי קשר עם הילד שלי, אני יכול לחוות הנמכה מאוד גדולה בערך העצמי שלי. וכשאנחנו מתערבים, ואנחנו מנסים לעזור להורים, אנחנו צריכים לנסות לחשוב על ההורות, לשקם את ההורות או לסייע להורות ולסייע להנמכה הזאת שפוגעת או שמייסרת מאוד את המצפון ההורי. אנחנו צריכים לזכור שהרבה מאוד מהתיאוריות הפסיכואנליטיות, במיוחד התיאוריות של ה-British School of Psychoanalysis, שהרבה מאוד מהתיאוריות האלה נכתבו בזמן מלחמה, תוך כדי מלחמת העולם השנייה. אחת הכותבות היותר מעמיקות בתחום הזה זאת מריון מילנר, שבעצם תוך כדי ההפצצות, תוך כדי ימי הבליץ, עוברת תהליך של הסמכה מזורזת בפסיכואנליזה, ומגדלת ילד לכמעט לבדה, משום שבעלה מאוד חולה והנישואים מתפרקים לה, והיא מפתחת יחד עם וויניקוט בחשיבה משותפת את כל הרעיונות התיאורטיים שלהם, והם לא, אין שום הקלה, היא לא מקלה על עצמה. כשהיא כותבת בספר האוטוביוגרפי האחרון, היא מוטרדת על ידי תנינים, היא מייסרת את עצמה על ההחמצה והפספוס בגידול הילד שלה, אבל היא לא אומרת הייתה מלחמה, היו קשיים, ההורות שלי נחסמה בגלל זה. כלומר, נוצרת בעצם איזושהי ציפייה מאיתנו ההורים ומהורים בכלל, להיות מסוגלים לעשות את המירב ואת המיטב, בלי קשר לסיטואציה, בלי קשר למה שקורה בסביבה, ואנחנו צריכים כמטפלים לעצור ולעזור להורה לקבל את הפלישה ואת ההפרעה שהפלישה הזאת מייצרת. רפי? כן. עולה כאן שאלה, כשאתה מדבר על הפגיעה הזו, שואל או שואלת עדי, האם הפגיעה הזו קשורה גם לאנשי החינוך ששואפים להגן על הילדים? שוב תראה את הניסוח, אנשי החינוך ששואפים להגן על הילדים, בהגבלה למה שדיברנו על הורות על הורים, האם גם הם חווים פגיעה? אוי, נקטעה לי השאלה, למה? אבל זו הייתה השאלה, האם גם הם חווים פגיעה ביכולותיהם? אני חושב... ראיה, אתה על מיוט. האם גם הם חווים פגיעה ביכולת שלהם להתמסר ובמסוגלות העצמית? אני חושב קודם כל אני מברך על השאלה הזאת, אני גם חושב, אני מדגיש, אני חוזר לאמירה של הפעלה של הכוחות היצירתיים במשולב עם השותפים לגידול הילדים, ואנשי החינוך הם שותפים מאוד משמעותיים ומרכזיים בגידול הילדים שלנו, הם שותפים לחשיבה והם שותפים לקידום ההתפתחות, והם נעלמים לנו, ההתמסרות שלהם נקטעת משום שבתי הספר נסגרים או מועברים או מועתקים, משום שאנחנו מוצאים את עצמנו
עם תוכניות לימודים שהן חלקן בזום, כשהזום מאוד מעורר המון אנטגוניזם, גם בקרב הילדים וגם בקרב ההורים, משום שיש בו משהו לא מחזיק, משהו לא מתמסר מספיק, ואין שום ספק שהחינוך הוא ברצף עם ההורות. מורה טוב בבית ספר הוא מורה לחיים, כמו שנהוג לומר. ולכל אחד מאיתנו יש את הזיכרון הזה של המורה שראה אותנו, והמורה שקלט אותנו, ויש לנו את הזיכרון של המורים שלא עשו את זה, או שאפילו פעלו בכיוונים הפוכים. אני אולי אחדד קצת את מה שקורה להורה במצב כזה. שוב, אני משתדל לא להעמיס בתיאוריה, אלא רק לעורר מחשבה, כשבמצב כזה של לחץ, אנחנו כבר לא יכולים להיות יצירתיים, אנחנו במצב של הישרדות. ההורה היוצר הופך להורה שורד, מפני שהוא מאבד את תחושת השליטה על החיים שלו, וגם על העתיד, שזה מאוד משמעותי, כי אתה מגדל אל משהו, אתה מחפש אופק, והצורך לשלוט על החיים ועל העתיד, הוא צורך מאוד מאוד, מאוד, מאוד חשוב, כשאתה רוצה להתפנות ולהתמסר. ולכן מה שקורה זה שיש קושי לדלות כוחות שמאפשרים תחושה של חופש ומגע עם איזושהי אמת פנימית שלנו, מה שמתאים לנו. אני רוצה לחזור לדוד ולשאלה השנייה שהוא שאל אותי, ואחר כך אני אמשיך ככה בשיקופית הזאת. דוד אומר, ואני מקווה שזה בסדר דוד שאני מקריא את זה, כשיש אזעקה אני מתחיל לשיר לילד שלי שירים מתוך לחץ שלי. אני מבין שזו טעות. אשמח לשמוע איך לא לגרום לטראומה, ואם יש חוויה כזו, מה הצורה הנכונה להתמודד איתה? אז דוד, אני מודה לך, זה שתי השאלות שאתה שאלת, השאלות מדהימות, ואני רוצה לחזור לזה, לעניין הזה שאתה בלחץ, וההזעקה הזאת מטרידה אותך, ולא ברור לך החופש, הרשות הפנימית שבטבעי, ביום יום שלך, כשאתה משכיב את הילד שלך לישון, כשאתה שר לו שיר ערש, מותר לך לבחור את הבחירה הזאת. פתאום, במצב של מלחמה, נכנסות כל מיני הוראות והנחיות, ומה צריך ואיך צריך, ואין לך זכות להגדיר לעצמך שזאת הדרך שלך להתמודד. ואם אתה שר ומרגיע את עצמך, וזה עובד, מן הסתם, הילד שלך, הילדים שלך, יקלטו את השיטה, את הפטנט שדרכו אתה מרגיע את עצמך. את הפעולה שאם בשבילך היא נתפסת כמוזרה, אבל משמעותית, הילד שלך כבר יתפוס את הפעולה הזאת כראויה, כי אתה אבא, ואתה מגדיר את הדברים. עכשיו, יכול להיות שזה גם טעות. אז הוא יגיד לך, אבא שקט, אבא די כבר, ילדים יודעים לעשות את זה. עכשיו, העניין הזה של האם אנחנו יכולים למנוע טראומה, לא לגרום לטראומה, ואני חושב שזה לא כל כך פשוט. במצב של אסון ומלחמה, באמת לא לגרום לטראומה. אני עוד אדבר בהמשך על העניין הזה של טראומה, אבל אני רוצה להזכיר שטראומה לא חייבת להתפתח למשהו שהוא בלתי הפיך. ראיתי חנה שככה נכנסת ויש עוד, ככה אני מזמין אותך כן, להיכנס. יש המון שאלות ואני כל הזמן נעה בין כמה לתת לך איזשהו רצף אבל של הדברים, אבל יש שאלה שהתחברה מאוד למה שדיברת, אז אולי, אז אפרת כותבת תודה רפי, והיא מעלה משהו מאוד מאתגרת אותך. בתור מטפלים שהם גם הורים, אנחנו מאותגרים מאוד בימים אלו, שכן אנחנו כל העת בפוזיציה המטפלת והמחזיקה. איך אפשר לייצר לילדך רך תחושה?
זה בורח לי, חכה, אני צילמתי, סליחה. אני לא יודעת מה קרה בטכנולוגיה, אבל באמת צילמתי את זה. איך אפשר לייצר לילדך הרך תחושת ביטחון, כשהוא חי בעולם, בו הוא שומע כל מיני אמירות כמו, אבא הלך להרוג חיילים כדי שלא יהרגו אותנו, ועוד כהנה וכהנה. איך אם שנשארת בבית כשהבעל בצו 8, ומחזיקה ומתפקדת כאם ואב ביחד, יכולה לשמר את האב ואת הקיום והחיוניות שלו גם כשהוא לא נוכח פיזית. אני הקראתי את השאלה, אבל אני חושבת שהאפקט עובר כל כך חזק פה גם דרך המילים והתוכן. בבקשה. אז היא קודם כל משתדלת, ואנחנו משתדלים, אנחנו מתכוונים. עכשיו, זה נכון שהילדים שומעים המון מידע מכל כיוון, מטלוויזיה ומדיבורים ומהחברים שלהם, והם מאבדים את זה, הם עושים איזשהו עיבוד שנובע מהתחושה של ההורה סביב הנינוחות שלו לחשוף את הילד שלו למידע הזה. כי אני חושב שההורים שונים, להורים שונים יש מידות שונות של נכונות לחשוף את הילדים שלהם. למציאות, לעובדות החיים. אני גדלתי בבית שהדיבורים לא יבחנו, הדיבורים התנהלו במרחב הציבורי, סביב השולחן, סביב שולחן האוכל, והנינוחות של המבוגרים להתנהל ולנהל את השיחות האלה, יצרו, אצלי לפחות, תחושה כזאת של שהם שולטים במצב, הם יודעים מה הם עושים. זאת אומרת, כי הם המבוגרים. עכשיו, אני חושב, אני לא כל כך מחזיק את השאלה במדויק, כי הייתה קצת מורכבת, אבל אני חוזר לעניין הזה של אנחנו כמטפלים וכהורים, אני חושב שאנחנו צריכים להיפרד, וזה חוזר לשאלה של איך לא גורמים לטראומה. חברים, יש מלחמה. המלחמה מתרחשת, יש אזעקות. אנחנו היינו באיזשהו מצב שבו בכל הארץ כולנו נכנסנו לממדים, וכולנו ננעלנו בממדים, מחשש שמחבלים ייכנסו. והילדים היו איתנו, והסברנו להם. וילד יודע להבין, ילדים יודעים להבין, תחושה של שומרים עליי, מגנים עליי, וזה בדרך כלל מדברים רעים, ממצבים רעים, מאנשים רעים. אז הרצון להגן באופן מוחלט, הוא לפעמים בלתי אפשרי, ואנחנו צריכים לקבל את זה. חנה? אני רוצה לחזור לשאלה הזו, אבל אני גם אגיד, בתוך התוכן שאתה כרגע עוסק, שגם הייתה שאלה של רוני, וזה גם שאלה שאנחנו פוגשים בלי סוף בקו החם, איך אני יכול להבטיח ביטחון כשאני לא מרגיש ביטחון? בקו החם הגענו למצב שהייתה מישהי שממש ביקשה, תחשוב שזה קו אנונימי, הפונה הוא אנונימי, אבל גם מי שעונה לו, הוא לא יודע מי הוא, ביקשה עצה מה לעשות, לחזור לבית, להישאר אצל כאילו באמת החוויה שאני לא יכול לקבל את ההחלטה הנכונה עבור הילד שלי, כי אני לא מרגיש בטוח, ואני אחזיר עוד משהו לשאלה הקודמת, בשאלה היה איזה דיוק מאוד מעניין לגבי איך אני שומרת את הקיום של האבא בתוך ההוויה הזו. או במילים שלה, במילים שהיה, איך אם שנשארת בבית כשהבעל בצו 8 מחזיקה ומתפקדת כאם וכאב ביחד, יכולה לשמר את האב ואת הקיום והחיוניות שלו גם כשהוא לא נוכח פיזית. שאלה עם הרבה כאב. אוקיי, אז השאלה הנוספת השכיחה לי את השאלה הראשונה, אז תחזרי על השאלה הראשונה, חנה?
איך אני יכול להבטיח ביטחון כשאני אוקיי. לא מרגיש ביטחון? אוקיי, והקיום של האב, בסדר גמור. אז אני אתחיל אולי מהקיום של האב, ואני באמת שואל, הייתי שואל, מחזיר את השאלה הזאת, אתם יודעים, כי כל הורה וכל אם מחזיק בדרך, באיזושהי דרך את הנוכחות של האב. היום בתקופת האמצעים הטכנולוגיים, אבא במילואים זה לא אבא ששולח גלויה ועוברים שבועיים שלושה ואתה לא יודע ממנו כלום, ואנחנו יודעים איפה האבא נמצא, ואנחנו בעצם, אני רוצה להגיד כמטפל, אני תמיד נורא מתעניין, וזה חוזר גם לעניין של הביטחון, אני מתעניין בפתרונות שכבר ההורה מצא. איך הסתדרת? אז מה אתה עושה? אז למי פנית? איך הילדים חוו את היציאה של אבא לצו 8? מה זה צו 8? וגם הדאגה של האישה, הדאגה לבעל, עד כמה הדאגה לבן זוג משתקת אותה. ואז כשאנחנו מדברים על תחושת השיתוק, כתוצאה מדאגה לבעל או לבנים, אנחנו מדברים על חרדה מצפונית, עם תחושה של אני לא מתפקדת, עם תחושה שהאימהות שלי לא מתבצעת כמו שצריך. ואנחנו צריכים להקל על הכאב הזה. אנחנו צריכים לנסות להגדיר את המאמץ ואת ההשתדלות ואת ההתפתחות תוך כדי תיקון טעויות, תוך כדי למידה. בסופו של דבר, המצב הזה שכולנו נכנסנו לממ"דים, דווח כטעות, אבל כמדינה וכאנשים, כל אחד מאיתנו בעצם עבר תרגול מאוד מאוד חשוב של התגוננות, וכולנו עברנו הזדהות מאוד עמוקה ויסודית עם אנשי העוטף שהסתגרו בממ"דים, ולחלקם הגדול זה הציל את חייהם. אז כשאני חוזר להורה שעומד מולי, והוא שואל אותי שאלה, אני מזכיר לי ולא ששנינו נתונים באותה התמודדות. המלחמה קורית גם לי, ואני יכול ללמוד ממנו, אני יכול ללמוד מההורה. העניין הזה של הביטחון, התחושה הזאת של איך אני נותן ביטחון כשאני חסר ביטחון, נוגע לפסקה הבאה שאני רוצה להתייחס אליה. מה קורה לאם ולאב שאירועי הדחק ממש מכניעים אותם, ממש מכבידים עליהם, והם מרגישים נסיגה, ויש תחושה של נסיגה, ויש הרבה מאוד דוגמאות לנסיגה בתפקוד הורי. ולא רק שיש נסיגה בתפקוד ההורי, אלא גם יש איזה מין עלייה של דפוסים מאוד רגרסיביים, של פאניקה, של בעלה, שמגיעים מהמקומות של הבן אדם שהוא ההורה, של התפרקות ושיבוש של הגנות, של קושי בביסות רגשי, של קושי בביסות דכפי. ואנחנו רואים תנועה במצב הזה, כשיש קריסה של התפקוד, אנחנו נראה תנועה בין נוקשות יתר, וחוסר סבלנות וקוצר רוח, כלפי צרכים של ילדים וצרכים של אנשים בסביבה, ואנחנו נראה נסיגה למצב של גמישות יתר, של בלבול, של חוסר ודאות, של חוסר יכולת לקבל החלטה. ואנחנו מנסים לעזור, וכשאנחנו מתערבים, והאימא מחפשת בקו חם כזה, דרך למצוא פתרונות, והיא רצה בין הרבה מאוד פתרונות, אבל גמישות היתר לא מאפשרת לה להיאחז במשהו, אנחנו יכולים לעזור לה לראות מישהו בסביבה שהוא יכול להיות מסייע, שיכול להצטרף להורות שלה, זה יכול להיות שכנה, וזה יכול להיות בן גדול, וזה יכול להיות בן גדול של אחות,
וגם המעברים בין פתרון לפתרון, גם אם הם קצרים, המעבר עצמו, עצם המעבר יכול לשמש כמקור הרגעה, כמקור מנוחה, וזה לגיטימי להחליף דפוסי התמודדות, גם דפוסי הורות, לעבור ממצב של קשיחות וסדר וארגון, למצב של גמישות ושל חופש. חנה, אולי אני אתייחס, אני רק אשלים את זה ואז נעבור לעוד שאלה. אני רוצה גם להרחיב את זה לעוד, למושגים האלה, לתנועה הזאת, בין מצב של עיצוב וגילוף. בעיצוב אנחנו מארגנים ואנחנו מפעילים ואנחנו שומרים, ויש ערך של, נגיד, של אומץ ושל אחדות ושל יחד ננצח ושל נתינה ועזרה, לבין מצב של גילוף שבו אנחנו מתעניינים ואנחנו מקשיבים ואנחנו משתפים את הילד במה שקורה, ואנחנו משתפים אותו במה שקורה עם אבא, ומה זה צו 8 ומה זה מילואים, ואנחנו משתפים את הילד בזה השיר הזה שאני שר מרגיע אותי, ואני משתף את הילד בזה שגם אני פוחד, כי גם אני צריך לשמור על עצמי, ואנחנו מכירים בסגנון האחר, בסגנון ההתמודדות של האחר, כי אם אנחנו 5 בממד, אז אחד רוצה שקט, ואחד רוצה חדשות, ואחד רוצה לשיר, ואחד רוצה שיחבקו אותו, וכל אחד יש לו את הסגנון המועדף עליו, ואין מי שיחליט. אבל אם אנחנו מכירים בצרכים הנפרדים והנבדלים, אז אנחנו מגלפים, אנחנו בעמדה מגלפת, בעמדה שיש בה בעצם סוג של התבוננות. ואם אנחנו מתפעלים ומאדירים את התפקוד ואת התפקוד של האמא, טוב שהתקשרת לקו החם, זה המקום שבו אנחנו נעזור לך, אנחנו נלווה אותך, תנסי למצוא את הפתרון ואנחנו נהיה איתך, כל הכבוד לך שאת נעזרת. אז אנחנו עושים איזושהי האדרה ובעצמנו פועלים בעמדה מגלפת מול ההורה. אנחנו בעצם נעים בין החזקה וויניקוטיאנית לבין הכלה ביוניאנית, ואני מוסיף את לפלנג' שאומר אנחנו גם מתנצלים אם אנחנו לא ברורים, ואנחנו מתנצלים אם יש הזקה ואנחנו בעצמנו בלחץ, ואנחנו בעצמנו מבולבלים. אז יש פה איזושהי מרחב מגוון מאוד של תפקודים, וגם כל הורה יש לו את הנישה שהיא מועדפת עליו, ואנחנו יכולים לחזק אותו בבחירות שלו. חנה, אני קורא לך להצטרף עם השאלות. אני מהדהדת לך בחזרה, אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו בקו, מתייחסים לעצם הפנייה של ההורה כאקט שמבטא את ההורות הטובה. עצם הדאגה שלו, עצם זה שהוא מתלבט, עצם זה שהוא לא בטוח שהוא יכול לבד. אני אקריא את השאלות שעלו, תגיד לי אם לעצור או לתת להם ביחד או להחזיר אותך, או להחזיר את השאלות. אז יש שאלה שאולי מהדהדת בנגטיב, לא רק את ההורות, אלא את הילדים, מול הגמישות והנוקשות. אוקיי. שירלי מספרת שאצל אחד מילדיי החרדה באה לידי ביטוי בריבוי שאלות על המצב. הוא מקבל הסברים שמתאימים לגילו, ובעיניי אמורים להיות מספקים או מספיקים. אך הם מספיקים לזמן מה, ואז החרדה שוב עולה. הוא ילד חכם ונבון ששואל שאלות רבות וקשות. אני מוצאת את עצמי בדילמה, האם עליי להגביל את השאלות ואת השיח על הנושא, או שמא לענות בלי הפסקה על שאלותיו. לא מצליחה למצוא את האיזון. כן, מה הגבול ההתמסרות? עד כמה ניתן להתמסר באמת לאיזושהי הרגעה שהולכת דרך ערוץ השאלות, ופה בנקודה הזאת זו שאלה של הסבלנות שלך, שירי, ואם זה מספיק לך, אז את מקציבה, ואם זה, ובוחרת לעצמך
דרכים אחרות שיתאימו, שיתנו לך תחושה שאת בשליטה על העניין, וגם את יודעת, את גם יכולה לתת לעצמך או להרשות לעצמך לקבל את זה שעכשיו זה זמן חרדה, עכשיו זה זמן פחד, עכשיו זה זמן טראומה, וטראומה היא חולפת, היא לא חייבת להישאר, והיא גם, יש בה אלמנט שמקרב אותנו, ושמקרב אותך, נגיד, את מגלה איזה סבלנות ענקית שיש לך, וכמה, את יכולה לספור את כמות השאלות שהוא שאל אותך, ולשבור שיאים בסבלנות שמצאת, ואני מוכרח להגיד לך שבמילה סבלנות יש סבל, הנה יסורי אם, יש הרבה סבל בסבלנות, והסבלנות הזאת והסבל שכרוך בה הם ההורות, והילד שלך הוא מרגיש את החרדה והוא מזהה את החרדה, אבל הוא מזהה גם את הנכונות הזאת שלך להיות איתו בתוך החרדה, ולהיות איתו בחיפוש הזה, וכל תשובה הוא נהיה יותר חכם. עם כל תשובה הוא נהיה הרבה יותר חכם, ואפשר להדיר את זה. אני הייתי מתפעל, וואו, כמה שאלות, מאיפה אתה מביא כמות כזאת של שאלות? וזה סתם איזושהי מחשבה כזאת שצפה, אבל הכי חשוב זה שאת תהיי מחוברת לכוחות שלך, ואם זה מעייף בשבילך וזה מספיק לך, אז עושים תורנות תשובות. אני בכוונה גם לא מחליף, שימשיך לשאול שאלות, בסוף הוא יהיה כתב, אני יודע מה, לא בא לי להגיד גלי צהל, כתב בכאן 11, וישאל המון שאלות את כולם. אז הנה זה איזושהי תגובה בהקשר הזה. יש הרבה בגישה שלך שבאמת מדבר מאוד אל האם, על האם אל האם, גם עכשיו באופן שבו אתה עונה. ואני לוקחת אותך לשאלה הקודמת שהייתה, דרך איזושהי חוויה שהייתה לי בשאלה הזו, שמבטאת מאוד חזק את חיפוש המענה הנכון לילד. לא רק עוסק בעצמה, אלא באמת מה נכון לילד שלי. האם האופן הזה או האם האופן הזה. מה נכון לילד שלי? כשהשאלה האחרת הקודמת שהייתה, איך והאם משפיע מצב כזה לתהליכי מנטליזציה בין הורה לילד? אז לפני שבכלל אתה מדבר על זה, בטח שמשפיע, בטח שנפגע. והנה הדוגמה, ואני לא בטוחה, אבל אולי אתה תחבר לאיזה מקום, לאיזה שאלה זה מתחבר. הדס שאלה כמה מקום יש בטווח לבטא פגיעות ונרמול הקושי בכאב על המצב. לפני שאני משתיקה את המיקרופון ומחזירה לך, אני כן רוצה לומר שמצטברות עוד שאלות, ושרפי בנדיבותו אמר שהוא יענה על השאלות האלה גם כשהזמן שלנו יסתיים. אז מה שלא נדבר כאן ביחד בשיח, רפי אתה תתייחס אחרי. אני רק אחת עוד אקריא שתוסיף עוד קצת על מושג הגילוף, מבקשת רותם, ויש עוד שאלות. בבקשה. אז אולי אנחנו ככה נעבור למושג האחרון שאני רוצה לשתף אתכם, שהוא עונה גם לשאלה של מה נכון לילד שלי, והוא נכון גם לשאלת הנרמול. זה מושג הגנרה שטבע בולס, אנחנו מכירים אותו במושגים אחרים, במונחים אחרים, ומה שבולס אמר זה שיש היפוך למושג הטראומה. הגנרה זה ארגון מחדש של חוויית החיים, כך שנוצרת הזדמנות להתנהל באופן ממשי ואמיתי יותר. זאת אומרת, יש טראומה, אבל אל מול הטראומה אנחנו מתארגנים ומייצרים גנרה. אנחנו מייצרים אולפן חדשות שבו הילד מדווח על מה שקרה. אנחנו משחקים, אנחנו מתפללים, אנחנו מברכים, אנחנו שרים שיר ערש, מלטפים, אנחנו מחבקים. אבל אנחנו מחבקים כי היא קרתה, כי יש בעלה, כי יש טראומה.
והטראומה מזמינה חיבור הרבה יותר חזק, הרבה יותר משמעותי, שלא היה עד אז. קיבוצים מארחים קיבוצים שלמים לתוכם. משפחות מפונות מתארחות אצלנו בבתים. אנחנו מנחמים ללא הפסקה. אנשים שחוו חוויות של אובדן. נוצרת קרבה. לקרבה הזאת בולס קורא גנרה. ההורה שפונה אלינו, ששואל אותנו, נותן לנו פתח להצטרף אליו לרגעים מאוד קשים בהורות שלו, במצב מאוד קשה שכל המדינה עוברת. זאת זכות גדולה להיות איתו במקום הזה, ללוות אותו, להזדהות איתו. נראה, מה שבולס אומר זה שהביטוי הייחודי, דווקא הביטוי הייחודי, מוגשם באופן מיוחד במצבי משבר. ברגע של המשבר, ההורה מוצא בתוך עצמו איזשהו רעיון, איזשהו פתרון שנראה אולי טיפשי או אידיוטי או לא מותאם, אבל הוא נורא מיוחד לו. וזה בעצם הזדמנות לצמיחה ולהתפתחות. זה כמו שעץ עובר גיזום. עובר גיזום, איבדנו משהו מאוד יקר, איבדנו את הביטחון שלנו, אבל אנחנו נצמח. אנחנו צומחים אחרי פגיעה. טראומה לא מחייבת פוסט-טראומה. אם יש איזושהי התערבות בעזרת הסיוע שלנו, אם אנחנו מצליחים לתת להורה הזדמנות לבחון את מה שקורה לו, את המבנים ואת הדפוסים שהוא הפעיל עד עכשיו בגידול הילדים, וזה כבר לא מתאים, זה לא משקף את מה שהוא היה רוצה במימוש המשאלה ההורית שלו. למשל, הוא לא מספיק שם גבולות, הוא לא מספיק מארגן, הוא לא מספיק מגדיר, כי מאוד קשה לו העיצוב, הוא לא מספיק משוחח, וזה גילוף, זה להסביר גילוף. הוא לא מספיק מתעניין בילד שלו, הוא לא יודע מה עובר על הילד שלו. הוא לא מסוגל לילד שלו, להגיד לילד שלו, אבל אני מדבר על שיחה בין אב לנער מתבגר. הוא לא יכול לפנות אל הבן שלו ולהגיד לו, אתה שמת לב שגם אני בחרדה? אתה שמת לב שגם אני במתח? מה עובר עליך? וזו שיחה מגלפת, כי היא מתעניינת, והיא גם עושה שיקוף. היא משקפת את מה שעובר עליי, והיא מנסה לשקף או לחפש, לגלות את מה שעובר על הילד. המושג גילוף הוא בעצם תהליך של גילוי, הוא תהליך של הכרה, כמו שאנחנו קוראים בפעולה של שיקוף, או מה שהגדרתי קודם במילה ההדרה. לחפש מה נכון לילד שלי במצב הנתון, זאת המשימה. עצם העובדה שאני מחפש מה נכון לילד שלי, עצם העובדה שאני גם אומר לו, בוא נחפש מה נכון בשבילך. בוא נחפש מה ירגיע אותך, האם רק שאלות ירגיעו אותך, אולי משהו אחר ירגיע אותך. המושג נרמול, אני הייתי רוצה להכניס לחבר את מה שנורמלי עבורי. עכשיו בא לי לבכות, עכשיו אני עצובה. אמא, למה את בוכה? ישאל הילד, או אבא, למה אתה בוכה? ואני אגיד, כי עצוב לי, כי חיילים נהרגו. שמעת שחיילים נהרגו? אני יודע שהוא שמע, כי אני רואה אותו, קולט אותו, שומע. אני דואגת עכשיו, כי אבא לא נמצא. ודאגה זה משהו מאוד חשוב, כי כשדואגים, מתפללים, ואני מתפללת לשלומו של אבא. בתפילה יש התכוונות, וההתכוונות נובעת מעמדה מצפונית, מעמדה שיש בה רצון לקיים הבטחה. אנחנו לא יכולים להיות בטוחים שנממש את כל ההבטחה, את ההבטחה ההורית הזאת, אבל יש לנו רצון לממש את ההבטחה הזאת. אני חושב שיש עוד הרבה מאוד מצבים של הורות שאני רוצה להזכיר אותם ככה. הורה שנצמד לטלוויזיה ושומע כל הזמן חדשות, ואז נקטעת לו ההתמסרות, ויש לנו הורה שהוא בהתקף חרדה, או הורה שהוא פשוט נורא פעיל ונורא מגויס ופחות נמצא בבית. ואנחנו נראה את ההורה שלא יכול לסבול, וזוגות שלא מסוגלים לסבול את מנגנוני ההתמודדות אחד של השני.
ושאנחנו צריכים לעזור להם לקבל את מנגנוני ההתמודדות השונים. ההורה שמדבר בקול רם, שהוא נמצא במצב כזה של אובדן שליטה, כל אלו הם מצבים של קריסה של התפקוד ההורי, ואנחנו צריכים לזכור שאנחנו שם בשביל לתמוך בהורות, ולעזור להורה לחזור, או להחזיר את עצמו לאיזשהו תפקוד, שהוא היה נתון בו רגע לפני, והוא יכול לחזור אליו בעוד רגע. אוקיי, עכשיו ההתמסרות שלך נקטעה, אולי נחפש מישהו אחר שעכשיו ישגיח על הילדים, תרגע ותחזור לתפקד. עכשיו מאוד חשוב לך לשמוע חדשות, אתה יכול לעשות פוס, אתה יכול להפסיק לרגע. ההתמסרות לפעמים הופכת למסירה. הורה יכול להיות במצב כל כך קיצוני של איום, שהוא פשוט מוסר את הילד שלו למישהו אחר. הוא מוסר לאישה זרה ברחוב, תצילי את התינוק שלי. בהונגריה, ב-1944. פשוט מסרה תינוק למישהו זר, לאישה זרה, ידעה מי, זרה במובן של מרחק, וחזרה לקחת את התינוק שלה אחרי המלחמה. זאת הורות מסורה להפליא, למרות שהיא כרוכה בנטישה. וזה חלק מההתמסרות. אנחנו לדעתי מתקרבים לסיום. רגע, לפני שאנחנו מסיימים, יכול להיות שהשאלה הזו קיבלה מענה דרך ההתייחסות הבאמת מרגשת שהבאת, אבל אני בכל זאת מקריאה אם תרצה להוסיף עוד משהו. משתתפת כותבת שהיא אימא פוסט-טראומטית, שכרגע נמצאת בעוררות יתר קיצונית. כיצד מתווכים לילדים צעירים את הזעם והסערה שעולה בי בעקבות רעש או תנועה פתאומית, מבלי לפגוע בהם עוד יותר? אוקיי, זה מתייחס באמת, בפירוש מתייחס לעובדה שאת חובה את עצמך כפצועה, והפצעים נפתחים עוד פעם. ואנחנו יכולים להגיד לילד, כמו שיש פצעים של הגוף, יש לנו פצעים של הנפש. ובמצב מסוים, הפצעים נפתחים, הם נפתחים כדי להגליד מחדש. הם מספרים לנו שאנחנו צריכים גנרה, או פתרון, או החלמות, משהו תהליך של החלמה עוד יותר מדויק ועוד יותר עמוק ממה שעברנו, והפצע נפשי לפעמים נראה ככה, הוא נראה כמו כעס, הוא נראה כמו צעקה, כי כואב, וכשכואב משחררים את הכאב, ואפשר להזמין את הילד להצטרף לכאב, אבל לא לפינג פונג של צעקות, אלא או להגיד, אני עכשיו הולכת לנוח, אני צריכה מנוחה, ואני צריכה, אם זה ילד גדול, שתשגיח על האח שלך, כי אם אין ברירה, אז האח הגדול שיכול להיות בן 5, אוקיי, הופך להיות המבוגר האחראי לזמן מוגבל, עם מה שנתון, ואם אפשר, אז מגייסים מישהו נוסף, כדי שההחלמה תתרחש, כן? תפציע מחדש, אני לוקח את המילה פצע, ואני הופך אותו למשהו שמפציע, כמו שאור מפציע, שההורות וההתמסרות האימהית תפציע מחדש, והיא מפציעה. כי אני משוכנע שאחרי זמן מסוים, אחרי עוררות יתר, והזדעקות יתר, אני משוכנע שנוצרת מפציעה מחדש ההורות, ויש אפשרות להתייחס למעבר, לחלוף לעובדה שהרגע הקשה חלף, ושאפשר קצת לנוח, לשיר, לצחוק, לבכות, לשחרר.
נתתי אותך קודם עם השאלה, כשהתחלת לומר שאנחנו לקראת סיום. וזה אומר מה? אני פשוט ציינתי את ההתייחסות לסוף הזמן, אנחנו מתקרבים לסיום הזמן, ואני חושב שיש, מה שנגענו בו הוא כל כך, דיברנו על הכאב ועל ההורות הכאובה ועל כמות העצב והכאב שנאספים, ושמניסיוננו בארץ הזאת, במדינה הזאת, בחברה הזאת, מלחמות עושות אותנו הורים הרבה יותר טובים, הרבה יותר מסורים. המלחמות האלה על הקיום שלנו גורמות לנו מאוד להעריך את הקיום שלנו ומאוד להעריך את החיים שלנו. ואני מאחל לכולנו שנרגיש שלום פנימי וביטחון פנימי, ושזה ייגמר כמה שיותר מהר עם כמה שפחות פציעות וכאבים. כל כך הרבה תודה, רפי. אני אגיד קודם משהו טכני, שיש עוד שאלות שחלקן מתייחסות לדברים התיאורטיים שהבאת, וחלקן מתייחסות לחיבור המאתגר, או לא החיבור, אולי דווקא למשהו שמפריד בין אני כמטפל, אני כאם, שזו זווית מעניינת עם קושי אחר. אני אעביר לך את השאלות ותוכל להתייחס. אני רוצה להגיד לך תודה גדולה בשם כולנו כאן, באופן אישי, מעבר לשפה שאתה יוצר, ולעיגון התיאורטי שהבאת הערב, גם בסיום הדברים שלך עכשיו, וגם במה שדיברת קודם בשקף האחרון שלך, לי הבאת גם הערב הרבה נחמה ותקווה, שהרבה מאוד רגעים אני מרגישה שאני מתקשה לחפש ולמצוא, ואני יודעת שלא רק אני. אז תודה רבה על הדברים האלה, תודה שהיית איתנו הערב, עוררת לחשיבה והשארת אותנו. תודה. תודה. והקורס שלך, אני מבינה, ירחיב ויעמיק את מה שדנו פה הערב. כן, בדיוק. ממש הרחבה של כל מה שעלה פה בערב, עם קצת תרגול. תודה רבה לכולכם, ערב שקט, כמו שאמרת, שיסתיים מהר ועם הכי פחות נפגעים. אמן ואמן. להתראות. להתראות.